הטיפ הבא שלי אליכם בנושא מוטיבציה הוא הפיפי של הבוקר. כן, הפיפי של הבוקר. מה, אתם לא עושים פיפי? כן, אמרתי פיפי. תקשיבו, בפיפי של הבוקר, כשאני עומד, וככה גברים עושים, אז אני מסתכל מהחלון ואני אומר, למה קמתי הבוקר? מה היעדים שאני רוצה להשיג? אני מייצר לעצמי מטרות. אני אומר, היום אני הולך לייצר 3 סגירות, אני הולך לייצר 100,000 שקלים, אני הולך לפגוש את הבחור הזה, אני הולך לייצר את המוצר הזה, אני הולך לשווה ככה וככה. אני מייצר לעצמי מטרה ובוחר משהו אחד שהולך לעשות לי ממש כיף היום. ולמעשה, אני מצייר לעצמי את היום עוד לפני שהוא התחיל, אבל בראש. כי קודם כל, הכל מתחיל אצלכם בראש. שימו לעצמכם משהו שממש הולך לעשות לכם כיף, מישהו שאתם הולכים לפגוש, משהו שאתם הולכים להשיג, הרצאה שבא לכם להעביר, משהו שאתם הולכים אליה אולי, אתם הולכים להקשיב לאיזה הרצאה, אתם הולכים לפגישה עם היועץ העסקי שלכם. תייצרו לעצמכם משהו בשגרת היום, ממש תעברו על היומן שלכם בראש ותגידו משהו שכיף לכם ללכת ולעשות. ואם זה לא, אז תלכו אחורה בטיפים, וכדאי מאוד שתקשיבו לטיפים הקודמים שלי, כי דיברתי על זה שצריך לייצר לעצמכם יום שכיף לכם לקום אליו. שמעתם טוב? תייצרו לכם יום שכיף לכם לקום אליו. אוהב אתכם. אם אהבתם את הטיפים של המוטיבציה, אל תשכחו לשתף עם אחרים. יש כאלה שצריכים להטעין טיפה יותר את הבטריה. אוהב אתכם. חפשו יוצא עסקים 2 יהודים בחנות האפליקציות. כל הטיפים מחכים לכם שם. ביי.